שהבחירות הביאו עמם רצון אז לשינוי וגם לצמיחה של מנהיגות חדשה גם במגזר הבדואי, על הכנס שמטרתו לעודד את הצעירים המקומיים לתפוס יוזמה, בכתבתו של אחמד אבו סויס. ביטוח כישורי מנהיגות לבני נוער באוכלוסייה הבדואית והכשרת נשים לשוק העבודה הם חלק מהיוזמות שהציגו היום בירת עמיתי תוכנית המנהיגות מנדל. מה שאנחנו מציגים היום זה פרויקטים שאנחנו חשבנו שאנחנו יכולים לתרום בהם כבוגרי מנדל, כאנשים שיש להם מקומות שונים בחברה, שכל אחד במקום שלו, הוא מהניסיון שלו והידע שלו יכול להזיז משהו קטן. בכנס היום נחשפו 9 פרויקטים שונים של 15 המשתתפים בתוכנית, דרכם מנסים במרכז מנדל להצמיח מנהיגות חדשה או צעירה בקרב הבדואים. אנחנו מאמינים שמנהיגות היא לא משהו שהוא מולד, אלא היא משהו שהוא נרכש, שאפשר ללמוד אותו ואפשר להתקדם דרכו ולהשפיע דרכו בזירות הפוליטיות והחברתיות פה בנגב. מנהיגות אמיתית היא לא בפוליטיקה, מנהיגות אמיתית היא פה, היא ברחוב, היא בבתי הספר, היא במתנסים, היא בכיכרות המחאה. בשנים האחרונות החברה הבדואית סובלת מחוסר מנהיגות. מעמדם וכוחם של השייחים המנהגים הרוחניים והחברתיים במגזר הבדואי הלך ונעלם. אין לנו מנהיגים אמיצים. כל המנהיגים שאנחנו רואים זה אותם מנהיגים, אותם בנים, ואנחנו באמת נמאס לנו, אנחנו צריכים מנהיגות חדשה, מנהיגות צעירה. בין המשתתפים מצאנו לא מעט נשים בדואיות שכבר לא מפחדות לקחת שליטה ולהנהיג את המגזר קדימה אל הקדמה. השאיפה שלי והחזון שלי זה להיות מנהיגות במקום שאני נמצאת בו ובדברים שאני הולכת להוביל, שגם אנשים אחרים יכולים לשתף אותי ולהיות אותי בדרך, זה המנהיגות שלי. עוד 5 חודשים יסיימו המשתתפים את תוכנית העצמה, אבל האתגרים העומדים בפני האוכלוסייה הבדואית גדולים, והמנהיגות של מנדל תעמוד אז למבחן המציאות.